seen it. Ready with gloves. Later on, we forgot Yogi Klein. במקום השני, גלעדי דיקחן, מחוות הגבעה. ובמקום הראשון, רועי אייל, מהחווה הירוקה. רועי קין, זה לחיוב ניצחון? אתה יודע איך עושים? לאן אתה עושה את זה שני? רואי, זה צד שני. רואים שאתה לא זוכר. לא שואף לי. אהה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 ה